מה זה אפקט האימפקט? אני אסביר. כשתאיר בוגרת מדעי המחשב ודניאל בוגר פסיכולוגיה באקדמית תל אביב יפו, פיתחו אפליקציה שמסייעת לאנשים עם צרכים מיוחדים. שבת אל, בוגרת תואר בסיעוד, משתמשת בה כדי לעזור לחיילים להשתקם. למשל לאופיר, בוגר תואר ראשון במערכות מידע, שהקים חברה להבטחת סייבר ששומרת על מאגרי הנתונים של המדינה. בקיצור, אפקט האימפקט הוא להבין שאפשר גם להצליח וגם להשפיע. אז איך מתחילים? בואו לאקדמית תל אביב יפו ותלמדו לפתח קריירה שגם תרוויחו וגם תשפיעו לטובה על החברה, המדינה והסביבה. האקדמית תל אביב יפו, Make an Impact.